הסרטון הבא ידבר על הלוואת בעלים בחברה, נבין מה זאת הלוואת בעלים, נבין למה צריך אותה ונבין איך אני יכול להשתמש בה לטובת החברה בזמן שאני מגיע לגוף מימון לגייס אשראי. אז ככה, נניח שאתם מגיעים לגוף מימון ומבקשים אשראי, שזה יכול להיות מסגרת, זה יכול להיות הלוואה וכו'. הבנק כמובן מבקש נתונים כספיים, בין היתר גם את הדוחות הכספיים המבוקרים של החברה, ולמעשה הוא מסתכל על הנתונים והוא מתמקד בהון העצמי. עכשיו, ההון העצמי בחברה הוא למעשה מהווה את ההפרש בין הנכסים של החברה לבין ההתחייבויות. הנכסים פחות ההתחייבויות ייתנו לי בעצם את ההון העצמי. עכשיו, ההון העצמי יכול להיות נמוך מאוד, ויש מקרים שהוא נמוך, והוא יכול להיות גם אפילו גירעוני, מה שנקרא שלילי, במינוס. אז הבנק מסתכל על ההון העצמי, ויכול להיות שהוא בא ואומר לחברה, תראי, את רוצה אשראי, ההון העצמי נמוך מדי, בואי תגדיל לי את ההון העצמי. זאת אומרת, עד כאן אני מבין שאני צריך להגדיל את ההון העצמי. עכשיו, יש שתי דרכים להגדיל את ההון העצמי. הדרך הראשונה היא על ידי הנפקת מניות לבעלי המניות, שזה אומר בעלי המניות יזרימו כסף לבנק, ומצד שני אני בעצם ארשום להם מניות, אני אנפיק להם מניות ואני ארשום את הסיפור הזה בתוך ההון העצמי. ואז ההון העצמי יגדל בגובה הסכום שהם יזרימו. כלומר, קיבלתי מצב שהיה לי הון עצמי נמוך או שלילי, הבעלי המניות יזרימו כסף ורשמתי עוד הון עצמי בתור מניות בתוך ההון העצמי. ההון העצמי בקיצור גדל. הדרך השנייה היא בעצם לבוא לבעלי המניות ולבקש מהם הלוואה. עכשיו, תחשבו שאתם מגיעים לבנק מסוים והוא נותן לכם 500,000 שקל. מה בעצם אנחנו רושמים? אנחנו בעצם קבלים את ה1,000,000 שקל לבנק ורושמים במאזן התחייבות לבנק, כלומר יש לי התחייבות. אותו דבר על אותו משקל, ברגע שבעלי המניות מזרימים לי כסף, במקום לרשום את הכסף שלהם בהון העצמי כהנפקת מניות, אני בעצם רושם התחייבות לבעלי המניות, בדיוק כמו שהיה עם הסיפור של הבנק. קיבלתי כסף, יש לי התחייבות לבעלי המניות. עכשיו, מה שקורה, שקודם כל השאלה מה כדאי לעשות, האם כדאי בעצם להנפיק מניות או האם כדאי לקבל הלוואת בעלים מבעלי המניות, והסיבה היא, זאת אומרת, ההסבר הוא מאוד פשוט. ברגע שאני מנפיק מניות בחברה, הכסף תקוע בתוך ההון העצמי. חוק החברות אוסר על הפחתת הון, ולכן אני לא יכול בעצם להחזיר לבעלי המניות את הכסף שהנפקתי להם בתור מניות. כלומר, אם יש לי הנפקה, בעלי המניות הזרימו כסף והנפקתי להם מניות, הגדלתי את ההון העצמי, זהו, נגמר הסיפור, הם לא יכולים לקבל את הכסף, למעט במקרה של פירוק, מכוח זה שמחזיקים למעשה במניות החברה. ברגע שאני מפרק את החברה, מה שנשאר מהחברה עובר אליהם, כלומר ההון העצמי הזה יחולק לבעלי מניות. אז מה שקורה שההון תקוע, זאת אומרת, הם לא יקבלו את הכסף חזרה עד הפירוק. במצב השני, שבו בעצם קיבלתי כסף מבעלי מניות ויש לי התחייבות, אני למעשה תיאורטית בכל רגע נתון יכול להחזיר להם את הכסף. זה כמו הלוואה מבנק, קיבלתי הלוואה מבנק, אני מחזיר את ההלוואה. אותו דבר עם בעלי המניות, קיבלתי הלוואה מבעלי המניות, אני יכול להחזיר. עכשיו, במצב הזה שנוצר, אני מגיע לבנק, אחרי שקיבלתי הלוואת בעלים מהבעלים, רשמתי בעצם התחייבות לבעלים, מה שנקרא הלוואת בעלים, ואז אני מגיע לבנק ואני מסביר לבנק שזה משהו טכני. בשביל להגדיל את ההון העצמי, הייתי צריך פעם אחת או להנפיק מניות, אבל לא עשיתי את זה, פשוט מה שעשיתי, קיבלתי הלוואה מהבעלים ויש לי התחייבות לבעלים, מה שנקרא הלוואת בעלים. ואז אני מבקש מהבנק להתייחס להלוואת הבעלים, ופה הנקודה, להתייחס להלוואת הבעלים כחלק מההון העצמי. ואז אני בעצם מתחייב כבעל מניות, הבעלי המניות מתחייבים, שלא, או למעשה החברה מתחייבת שלא להחזיר את הכסף לבעלי המניות, עד שאני לא פורט האשראי הבנקאי. כלומר, הסיפור במרוכז הוא כזה. הנפקתי הלוואת בעלים לבעלי המניות, באתי לבנק, הבנק מתייחס להלוואת הבעלים כחלק מההון העצמי, אני מתחייב בעצם לא למשוך את הכסף בחזרה להלוואת הבעלים, והבנק נותן לי כסף, הלוואה. עכשיו, יש במצב הזה, יש בעצם שתי הלוואות, יש הלוואה לבנק, שהיא בעדיפות, ויש את ההלוואה של בעלי המניות. וההלוואה של הבנק היא למעשה נמצאת בעדיפות העליונה. כלומר, כל זמן שאני לא פורט הלוואה מהבנק שהיא בעדיפות העליונה, אני לא יכול להחזיר לבעלים את הכסף שלהם, את הלוואת הבעלים. עכשיו, מה היתרון בדבר הזה? היתרון בדבר הזה שאחרי שאני פורע בעצם את ההלוואה לבנק, אז בעצם אני נשאר עם ההתחייבות לבעלי המניות, מה שנקרא עם הלוואת הבעלים, ואז אם יש לי כסף בחברה אני יכול פשוט להחזיר להם את הכסף.
כלומר, אם נוצר מצב שיש לי אפשרות להחזיר להם בזמן הקרוב או הארוך, תלוי בהלוואה, להחזיר לבעלי מניות את הכסף, וזאת להבדיל מהמצב הראשון, שהכסף היה תקוע בתוך ההון העצמי. עכשיו ככה, מבחינה מקצועית, ההגה המקצועית של הפעולה הזו נקראת subordination, שאני בא ואני מבקש מהבנק לקחת את הלוואת הבעלים ומה שנקרא להתייחס אליה כחלק מההון העצמי, אני בעצם מנחית את ההלוואה לעומת האשראי הבנקאי, ולכן הפעולה הזו נקראת subordination, באנגלית זה נקרא כפיפות, ובעצם אני, כמו שאמרתי, אני מכפיף את הלוואת הבעלים, יש לה עדיפות נמוכה לעומת ההלוואה מהבנק. עכשיו ככה, אז אם אני רגע מסכם, בעל המניות מתחייב שלא למשוך את ההלוואה שנתן לחברה, את ההלוואת בעלים, כל זמן שהאשראי הבנקאי קיים, אני לא יכול למשוך בעצם את הכסף ולהחזיר אותם לבעלי המניות. הבנק מחתים את בעלי המניות על מסמך שנקרא הנחתת הלוואת הבעלים, או באנגלית subordination, כמו שאמרנו, כפיפות, ומאותו רגע אמרנו יש שתי הלוואות לבנק והלוואת הבעלים, כאשר עד שאני לא פורט ההלוואה מהבנק, בעצם אני לא יכול להחזיר את הלוואת הבעלים לבעלי המניות. אז מה קיבלנו בעצם? קיבלנו מצב שאני יכול להגדיל את ההון העצמי ולהחזיר אותו בהמשך לבעלי המניות. דרך אגב, כל החברות עובדות ככה, ואם לא, אז רצוי שיתחילו לעבוד בצורה הזו. זהו, עד כאן.